כן. הדור הראשון שהקפתה אשך. כבר למדנו בתחילת הקץ המקרה שיישוב ארץ ישראל הוא מכשיר את החומר של כנסת ישראל. זה כבר למדנו. קודם הופעת החוק. ההוויות מופיעות מלמטה למעלה. כך בריאת העולם, ובעבור, לאט לאט, דומם, שמח, חי, מדבר. ויהי ערב ויהי בוקר. הלילה קודם לאור. זה השלב הראשון. החוצפה דקרתה לראשית. זה חומרנות. אבל צריך חומרנות בהתחלה. אפילו חומרנות מוגזמת. חומרנות לא מוגזמת. זה בסדר גמור. צריך לאכול, צריך לשתות, צריך כלכלה, צריך ביטחון. אבל בהתחלה צריך חומרנות מוגזמת. למה? שיווי משקל בגלות, רוחניות מופרדת. הרמב"ם אומר, צריך קיצוניות להתרפא, קיצוניות הפוכה. ואחר כך חוזרים לשיווי משקל. כמובן, אין צורך להתנדב, אנחנו להיות בעלי חומריות, עודפת. זה בא לבד. זה תהליך אלוקי. האדם הוא בוחר אם להיות שליח של הקדוש ברוך הוא לחומרניות המוצמת, או להיות שליח של הקדוש ברוך הוא לרוחניות. אבל צריך לדעת ששלב הראשון הוא חומרי. למשל לילד קטן שנולד, תינוק, הוא חומרי. הוא אוכל, הוא שותה, הוא ישן, הוא אחר כך הוא בתורה, נעשה רוחני. אז מה? אז בשלב הראשון הרוחניות היא בסוגריים, הרוחניות יפקר, לא. והרוחניות צריכה לשמש בו שימוש של שמירת החיים הפנימיים. זה תפקיד של שמירה. זה משגיח כשרות. משגיח הכשרות הוא לא המנפק, הוא לא המחת, אבל הוא שומר שיהיה קשה. זה נקרא שמירה. עיקר הגג זה הגג, אבל שר מעקה. לשמור על הגג. ועשית מעקה לגלגל. אם לא, אתה עלול ליפול מן הגג. אבל עיקר הגג זה לא המעקה. אז, בשלב הראשון של עקבתא דמשיחא, דור, פה כתוב דור, אבל דור זה לאו דווקא 20 שנה, יכול להיות גם 200 שנה, דור, תקופה, דור ודור שב, זה דור עם אופי אחר, מסביר דורש אחר, מנהיג אחר, דור זה יכול להיות הרבה זמן. הרוחניות
יש לו תפקיד של שמירה. המפלגות הדתיות הן לא המנהיגות, אבל הן שומרות. שלא יהיה פה חורבן. שומרות על השבת, שומרות על הכשרות, כשרות בעניינים ממלכתיים, שבת בעניינים ממלכתיים, בחקיקה, על הנישואין, על הגירושין, מעמד האישי, על הגיור, על החינוך הדתי. שומרות שזה לא יתקלקל. אם זה יתקלקל, אז לא יישאר כלום. זה התפקיד כרגע. איך שומרים? שומרים על ידי לימודים טובים, ושומרים על ידי פוליטיקה טובה. זה תפקיד של שומר. זה לא העיקר. זה מצטבר. אז יש שנעלבים. מה אנחנו הדתיים? למה אנחנו לא מנהיגי האומה? למה? כך ריבונו של עולם סידר. שמי שמנהיג זה רק חומר. ברוח הוא רק שומר. אתה רוצה להנהיג ולהיות חומרי? אז אתה בוגד בתפקידך. להיות שומר. שדברים לא יתקלקלו. זאת העבודה החשובה. שומר. אין שומר. ייכנס מחבל. נהרג את כולם, אם אין שומר. השין ג' הוא חשוב. אם הוא לא ישמור, יכול להיות חורבן. אז לא, לא לזלזל בעצמו שהוא שומר. אחר כך, השין ג' הוא יהיה הרמטכ"ל, אבל כרגע לא. זה תפקיד של שמירה. עכשיו, הממשלה היא בידי החומר. התינוק צריך לטפל בו חומרית, לא רוחנית. האחראי על התינוק זה לא הרב, זה טיפת החלב. בגמרא, השמן, הרב הזה בגיל 80 היה עומד על רגל אחת וחולץ נעלו ואמר זה בזכות אמא שלי, הזקנה, שהיא סחטה אותי בשמן. טיפלה יפה בגוף שלי. טיפלה יפה בגוף שלי. אז הילד יש לו גוף בריא, אז הוא יכול נשמה בריאה. בתוך הגוף הבריא. פתגם לטיני, מנס סנה אינקורפורי סנה. נפש בריאה וגוף בריאה. אבל האמת היא שהנשמה היא העיקר. ואם רוחי, גבייתי, יש לי גם גוף. נכון, בוודאי. הנשמה היא העיקר ולא הגוף. אבל בהתחלה, יש תופעה היסטורית בתחיית האומה שהגוף הוא עיקר והנשמה שומרת שהגוף לא יתקלקל. אנחנו, המפלגה הדתית, צריכים להנהיג את האומה. לא נכון. אנחנו לא נצליח להנהיג את האומה כי זו אומה חומרית. ואם אתה רוצה להנהיג את האומה אתה צריך להפוך לו חומרי. אז אתה חדל מלמלא את עבודתך, להיות שומר, שומר הרוחניות, שלא תתקלקל באומה.
וכשיתחזק הכוח הגברי של האומה, יגלו כל הסגולות הרוחניות הקדושות שבה. אז זה יתגלה. יתגלה. זה לא שנוסיף. זה לא שבהתחלה זה חומרי, עכשיו שינוי. זורקים את החומרי, שמים רוחני. או שינוי. לוקחים רוחני, שמים מעל החומרי. לא. הרוחני גנוז. בתוך החומר. גנוז בבריאת האומה. רק הוא לא פועל בגלות. הילד הקטן בהתחלה הוא חומרי, אחר כך לומד תורה, מתגלה נשמה. אבל הנשמה היא כבר הייתה ברגע שנולד. הנשמה היא הייתה ברגע שאימו נכנסה לרעיון, אומרים חז"ל, כי אם לא הייתה נשימה, נשמה. אז הרעיון לא היה מצליח. יש לו נשמה לפני הגוף, אבל היא מתגלה אחרי הגוף. קודמת לגוף, הוא מתגלה אחרי הגוף. והיא מחיה את הגוף. כל תחיית האומה הישראלית היא לא חומרית, היא רוחנית. זה בפסקה של אמן לפני כן, פסקה לב, שהיא לב של מאמר אורות התחייה. אבל לא רואים את זה. אבל זה לפני. החינוך האמיתי זה לא לב, הכניס בילד מה שאין בו. אז אתה כופה, אתה מעורר התנגדות. אתה מרסק, אלא זה לגלות מה שיש בו. ומה יש בו בילד? אור השם. זה מה שנקרא במערב החינוך החדש. החינוך הישן אמר, הילד הוא ילד רע. איוולת קשורה בלבניו. צריך לתת לו מכות רצח. כדי שיתנהג יפה. ולאט לאט נכניס בו דברים טובים. החינוך החדש, קומניוס, רוסו, פסטלוזי, שרובל, מונטסורי, אמרו לא, יש טוב בתוך הילד, יש אלוהים בתוך הילד. צריך לעזור לו לגלות מה שיש לו. החל מגיל הגן, צריך לעשות את זה. זה לפני. נכון. יש באדם נפש בהמית, אבל יש נפש אלוקית. יש נשמה. צריך לגלות את הנשמה. בהתחלה מתגלה בתינוק הנפש הבהמית, אחר כך מתגלה הנפש האלוקית. אבל הנשמה היא לפני הכל, היא הייתה בשמיים, עוד לפני שההורים התחתנו. היא בשמיים, הנשמה. נשמת האומה, נשמת התחייה, היא בשמיים. לפני בריאת העולם. המשיח נברא לפני בריאת העולם. והנה, זה מתגלה קודם בחומרי. וכשהחומרי יגמור להיגלות, יגלה הרוחני. האם בימינו גמרנו לגלות את החומרי? עוד לא. אומנם ברוך השם, יש מה לאכול, ויש צבא, אבל עוד לא גמרנו את המלאכה. צריך הרבה הרבה לחזק את הכלכלה הישראלית. צריך הרבה לחזק את הצבא. יש הרבה אויבים. עוד לא גמרנו את העבודה האחרונה. יש עוד הרבה אנשים בארץ
עניים ורעבים. אני צריך לפתור את הבעיה הזו. אבל קודם צריך לפתור את הבעיה הביטחונית. מה זה עוזר שיש מה לאכול? אם האויבים יהרוג, האויבים יהרגו. קודם ביטחוני, כלכלי, חברתי, סוציאלי. יש עוד הרבה עבודה, מה לעשות. אחרי מלחמת ששת הימים, התחדשו השיעורים אצל רבנו הרב צבי, והוא שאל בנדיתנותו, נו, מה נלמד עכשיו? אמר הרב חנן פורה, אולי נלמד הלכות ברית הבחירה? אחד רבינו הרב צבי לידו ואמר, חנן, חנן, הרבה יש עוד ללמוד הלכות מלכים ומלחמותיהם. עוד לא גמרנו להקים מלכות ישראל. עוד לא, יש עוד הרבה עבודה. אחר כך ודאי היא נבנה בית המקדש. עוד לא, עוד לא. אם כן, יתחזק כוח החומרי של האומה. אז יגלו כל הסגולות הרוחניות הקדושות שבה. אתה רוצה לזרז את גילוי הכוחות, את הסגולות הרוחניות שבאומה, צריך לעזור לחזק את החומרי. מה, אז נפקיר את הרוחני? לא, כבר אמרנו, יש שמירה. זה התפקיד של המפלגות הדתיות במיוחד. שמירה. לא לתת לחומריות להתפשט מעבר לידה. זה מאבקים קשים, זה עבודה. ותשוב התורה וכל מאורותיה להתענה. מאורות התורה. מה זה מאורות התורה? מצוות, מידות טובות, לימוד, מעשה, הלכה, אגדה, קדושה, טהרה, מוסר, חסידות, כל המאורות ישובו לאיתנה. כל דור יש מאור אחר. זה מאור הנביאים, זה מאור התנאים, זה מאור המוראים, זה מאור הראשונים, זה מאור החסידים, זה מאור המתנגדים. ובדורות האחרונים, כל המאורות יופיעים. יש סיכום של כל מה שהצטבר. שום דבר לא ילך לאיבוד. להיות לאור עולם. ומתוך כך, גם אור עולם. גם לגויים. קודם לנו, ממלכת קודם כל קדוש, ואחר כך לגויים. אור לגויים. אחר כך, כן. רציתי לשאול לפי המשל שהרב הסביר, או שצריכים לשמור, תפקיד של מפלגות דתיות זה לשמור על החומרים. עוד פעם, שריר? הרב הסביר שהמפלגות הדתיות צריכות לשמור על הרוחני, כן. לשמור שהחומרי לא יחדל להיות רוחני, כן. והרב עם המשל של ש"ג, שה"ג שומר ובסוף יהיה רמטכ"ל. נכון. אבל בסוף ה"ג צריך לצאת לקורס קצינים, ובסוף המפלגות הדתיות צריכות לדרוש את ההנהגה, בשביל שהם יפלו את להנהיג, ולא לך טועה. השאל איך ה"ג יפר רמטכ"ל, אם הוא לא עושה כל הסינים. יום אחד יבוא הרמטכ"ל, יראה את השם ג'
להגיד, להסתכל עליו, להגיד, אתה זה רב. אני יש לי. זה המשל. אתה שואל בנמשל, האם, איך צריך לעשות את זה? איך מקימים בית ספר למלאכים? בית ספר למשיחים? איך מקימים בית ספר? תהליכים טבעיים. זה תהליכים טבעיים. לא, לא דווקא דבר שעושים בצורה מלאכותית. שיטות שונות. איך אדם נעשה מנהיג? כדי להיות מנהיג צריך ללמוד בבית ספר למנהיגות. נכון? יש תוכניות במשרד החינוך. לפתח מנהיגות צעירה בכיתה, נכון? אז יום אחד היה כזה כנס, אספו את כל המנהיגים של כל הכיתות, יום עיון, וגם הזמינו אותי לדבר. לפני שדיברתי, אמר מנהל של משרד החינוך, אמר, עכשיו הוא ידבר, תקשיבו טוב טוב מה שהוא אומר לכם, ותעשו בדיוק מה שהוא אומר לכם. אמרתי, ככה לא יהיו מנהיגים. אם אני כידוע צריך להיות ילל, עדיין להקשיב, צריך להקשיב, אבל זה לא פקודות. איך אדם נעשה מנהיג? יש אומרים שהמנהיג זה האדם הנכון במקום הנכון. אתה הולך לתפקיד הזה, שום דבר. אתה הולך לתפקיד אחר, פתאום אתה מלך. האדם הנכון במקום הנכון. לוקחים ילדים בצורה אקראית, שמים אותם בחדר, צחקו, וצופים עליהם דרך זכוכית חד-כיוונית. לאט לאט נוצרת מנהיגות. הילד הזה, פה, שם, וזה. מחליפים את הילדים, קבוצה אחרת, ילד אחר נעשה מנהיגות. כי זה קבוצה מסוג אחר. אז אמרו, זה אחד מהתיאוריות. האדם הנכון הוא המקום הנכון. אז, כאשר יבוא הזמן של שיגלו כל הסגולות הרוחניות הקדושות שבא, אז באופן טבעי, האנשים שמתאימים להיות מנהיגים, יהיו מנהיגים. קוראים לזה גם בשם אחר, מנהיגות טבעית. יש מנהיגות מלאכותית, כן? חייב, המנפה שלכם רב, הנה זה המנפה החדש שלכם. זהו. הצנחה מלמעלה, זה נקרא מינון. מינו מנהיג, אתם יכולים לציין. אבל לפעמים יש מנהיגות. יש עיר, ובעיר הזאת יש הרבה רבנים, כולם צדיקים, כולם קדושים, אבל הרב הזה הולכים אחריו. מרא דאתרא. בגמרא, מרא דאתרא. לא היו בחירות. באופן טבעי, הוא אמר דאתרא. ומה עם אחרים? הם דנים וקדושים, אבל הוא אמר דאתרא. לפעמים המנהיג הטבעי והמנהיג הרשמי זה לא אותו מנהיג. יכול להיות רב, רב ראשי לישראל, באמת אדם חשוב מאוד, גדול וקדוש, יכול להיות רב שאין לו שום תפקיד, כלום, הוא בבית, והוא יותר משפיע מהרב הראשי. למה? מנהיגות טבעית. איך זה נוצר מנהיגות טבעית? אמון. נותנים בו אמון. איך זה קורה שנותנים בו אמון? כי הרב הזה, הוא מבין מה שאני אומר. הוא מבין מה אני צריך. הוא מדריך אותי נכון. הוא מגדל אותי בתורה, בקדושה, במידות טובות, ביראת שמיים. אני נותן בו אמון, לא ביום אחד. לאט לאט נוצר אמון.
אז הוא המנהיג. זה נקרא מנהיג טבעי. אבל זה תלוי בחברה. אצל השימפנזים אין בחירות. יש שימפנז אחד, הוא המנהיג. איזה שימפנז הוא מנהיג? שימפנז הכי חזק, הוא המנהיג. אבל יש גם שימפנזה. שימפנזה היא פחות חזקה משימפנז. איך היא מנהיגה? היא מתחנחנת. אל תשאלו אותי איך אני לא ראיתי לא זה ולא זה, אבל ככה גדול לספרים. היא מתחנחנת, היא... יש לה שיטה אחרת של מנהיגות. היין קידוש עם למד. המנהיגות של האבא, המנהיגות של האמא. זה לא אותו סוג מנהיגות. אז אני לא יודע, אתה שואל שאלות. צריך כבר להכין מהיום למשיח וזה. יש שם יחינים שם, בית חולים פסיכיאטרי. כן. הכלל הזה שאנחנו מדבר עליה, שהחומר בא לפני הלוח. כן, אז מה השאלה? השאלה, אם זה לגבי החיי נישואים, שבני זוג מתחתנים, אז זה גם קורה אותו דבר. נכון. בני זוג שמתחתנים. קודם צריך. טבעיות, אוהבים אחד את השני, עוזרים אחד לשני, מסמכים אחד את השני, וכל מתחבקים ומתנשקים אחד עם השני, וזה מתחילים. אחר כך, מגמות רוחניות, קדושה וטהרה, אבל אם אדם מתחיל להכניס, ביום הראשון של הניסויים, קדושה וטהרה וכו', הניסויים ייפלו. קודם צר ניסויים טבעיים. ואחד מהספרים שכתבתי, לא זוכר איזה, אולי ספר עצם עצמאי. יש פרק כתוב שם, קודם טבעיות, אחר כך קדושה. סוגריים, מפי תלמידה חכמה. סתם תלמידה חכמה. סתם משנה רבי מאיר, סתם תלמידה חכמה, רבנית תם, כמובן. שאלתי אותה שאלות בשביל נשים, נישואים, ואז קודם צריך להיות נורמל, צריך להיות טבעי. זה, אתה מתחתן עם בחורה, זה לא חברותה. חברות, יש לך בישיבה, חברות פעם. בואי, נלמד תורה יחד. עזוב אותה, זה לא בשביל ללמוד תורה יחד. אבל זה מה שעשה בן הזי. בלילה של הנישואין, הוא למד כל הלילה. ואשתו הייתה מדליקה לו את הנר. אמר לה בבוקר, פילק לא יחד. אבל הוא נפרד ממנו. ככה אי אפשר לבנות ניסוי. אבל בן הזי עשה. אתה עוד לא בן הזי, בסדר. עזוב בן הזי. עזוב קדושי אליון. ככה אי אפשר. אז היא אמרה, אני מפריע לך, אני הולכת. אמר לה רבי עקיבא. זאת הייתה ביתו של רבי עקיבא. אמר לה, אמא, אשתו של רבי עקיבא. את יותר ממני. אני התחתנתי עם רבי עקיבא מאהבת התורה. את נפרדת מבן הזי מאהבת התורה, כדי לא להפריע. אבל איזה מיוחד. הוא מעשה בבחור. בא תלמיד חכם לראש הישיבה, אמר, אני רוצה בחור בשביל הבת שלי. הנה זה בחור טוב. טוב, תבוא אלינו בשמונה. טוב, הבחורה התלבשה יפה, שמה תכשיטים, איפור, הגיע הבחור בשמונה. דיבר איתו חותנו, מכיוון שהשיחה עם הבחור הייתה מאוד מאוד נעימה. הוא נמשך בשיחה.
עד 11 בלילה. אוי אוי אוי, 11 בלילה. אתה לא יכול ללכת ברחוב עם ביתי ב-11 בלילה. מחר אתה לא בשביל. בא לביתו, אמר לה סליחה. אמר, מה זה צריך להיות? אתה מזמין אותו כדי ללמוד תורה, אתה מזמין אותו בשבילי, סתם חיכיתי 3 שעות, והתלווה לו, סליחה, זה לא מחר. מחר, טוב, אבל מחר, בלי דברי תורה, בלי כלום. מחר הוא בא, טוב, בלי דברי תורה, רק 5 דקות, שנמשוכו ל-3 שעות, 12-11 בלילה, מאוחר טוב, מחר. אמר, אז כבר הבת שלו כעסה, אתה עושה ממני צחוק, אני כבר לא רוצה אותה, אותו. לא רוצה אותו בכלל, גם הוא לא בן אדם. מה זה הוא מדבר דברי תורה איתך במקום, הוא יודע שאני מחכה. לא! אמר, טוב, בסדר. אבל מחר אתה לא מדבר איתו דברי תורה. כלום! רק קוסטה. קוסטה. קוסטה, שאתה קוסטה, הבחור בירך בורא נפשות. אבל הוא לא בירך. למה לא בירך? אתה כן בירך, אתה לא... הוא אמר, טוב, נו, כבר 11:00. והבת אמרה לו, אמר, גמרנו. אמר הבחור, 3 דקות. אני יכול לדבר איתה 3 דקות. טוב, אמרה, בסדר, 3 דקות. נכנס, אחרי 3 דקות יצא. אמרו שניהם, מה זה איתו? אנחנו מתחתנים. אמר לו אבא שלו, אמר לו, מה אמרת לה? אמרתי לה, תני לי עולם הזה, ואני נותן לך עולם. אגב, שם הבחור, זה הגאון, הגאון הרב עובדיה יוסף. זה עלה בסיפור הזה. אז אתה רואה, צריך גם עולם הזה. תני לי עולם הזה, אני נותן לך חצי עולם הבא שלך. אז שם התרבו, אבל הוא אמר עולם הבא, אתה עוד לא הרב עובדיה יוסף. כבר שני דברים עוד לא, עוד לא בנזאי, יש לך יורדים, עוד לא הרב יוסף. אז צריך קודם דברים פשוטים, נורמים. חברות, ידידות, אהבה, לאט לאט בונים קומות רוחניים. לא לעשות עבירות כמובן, זה ודאי שלא לעשות עבירות. צריך שמירה, גם הילד הקטן אמרנו הוא חומרי. אבל אסור לתת לילד הקטן לאכול חמץ. אסור לו לקחת ילד קטן כהן לשים בבית הקברות. אם הוא עושה לבד, לא נותנים לו מכות. בית הדין, שולחן ערוך, אורח חיים, שינוי ג', קטן אוכל טרפות, בית דין, מניחים. אוכל טרף, מניחים. ההורים מחנכים, מה זה לחנך? לאט, בהדרגה, בסדר. אבל לתת בידיים לא. שאלה, לאט לאט, מובילים את הילד, שומרים עליו, וכן הלאה, שלא יעשה דברים רעים. הקיצור, הניסויים בהתחלה, דברים פשוטים. אחר כך מתגלה נשמת הניסויים. אבל באמת נשמת הניסויים קדמה לניסויים. לא מתחתנים בגלל החומרי, מתחתנים בגלל הקשר הנשמתי, מה שנקרא אירוסין. הרי את מקודשת, מקדושה בתאוות זוג ובנפש. טוב, נחכה שנה, אחרי שנה, לוקח אותה לביתו, עושה נישואין. האירוסין הם נשמת הנישואין. והנישואין זה בפועל, למעשה, בית אחד, חברים. ולאט לאט מתגלה. נשמת הנישואין, שזה הירושין. טוב, עד כאן פינת הנישואין. להיות לאור עולם. לתרת תפארת בידי השם ולצניף מלוכה בכף אלוקי ישראל. אז יהיה ככה גם אור עולם. כל העולם נראה. זה במאמר עבודת אלוקים, יראה את מדינת ישראל, ילמד ממדינת ישראל, איך מקימים מדינה, כמו שהיה בזמן המלך שלמה, שהיו באים ורואים,
ועושים דברים דומים. עטרת תפארת בידי השם. ולצניף מלוכה לכף אלוקי ישראל. מלוכה. אנחנו מקימים פה מלוכה. מלוכה. אבל המלוכה הזאת היא בכף אלוקי ישראל. בהמשך כתוב. מדינת ישראל היא יסוד כיסא השם בעולם. היא מלוכה בכף אלוקי ישראל. סניף מלוכה. בגד מלוכה. כובע מלוכה. עטרת תפארת בידי השם. זה עטרת, אבל עטרת של תפארת. והתפארת זה מתן תורה. יש מלך, יש לו כתר. אבל עיקר המלך זה לא הכתר. ואם ניקח סתם בן הלל, שימו לו כתר, אז הוא מלך. הוא מלך, הוא מלך. וזה מתגלה בכתר. התפארת שבידי השם היא מתגלה באתרת. אז זה יהיה יסוד כיסא השם בעולם. זה לא מה שאומר רבי מסאטמר, שמדינת ישראל זה מעשה שטן. זה לא מעשה השם. זה מעשה. זה לא מעשה שטן. אבל בהדרגה. זה לא מה שאומרים החרדים המתונים. החרדים המתונים אומרים, יש החרדים הקיצוניים, חב"ד, סאטמר. הם אומרים, המדינה זה חורבן, זה קטסטרופה, זה חטא, זה רע, זה מרד, זה כל מה שאתה רוצה, זה רע. החרדים המתונים אומרים, הם באמצע, זה לא טוב, זה לא רע, זה ניטרלי. תלוי מה עושים במדינה. אם המדינה עוזרת ללמוד תורה, טוב שיש מדינה. אם היא מבריאה ללמוד תורה, לא טוב שיש מדינה. זה יחס מכשירי אל המדינה. זה העמוד הראשון של ספר רואה. אמצעי. זה החרדים המתונים. מי למשל? הרב עוד יוסף. כן, כן, עליי. הלב, יום עצמאות, כן, כן, תראה, במדינה הזאת יש תורה, יש מצוות. חרדים מתונים. יש לאומיים דתיים מתונים. הם דומים לחרדים המתונים. כלומר, המדינה הזאת, פעם לזה, פעם הקודמת, זה מכשיר. מכשיר לעשות דברים טובים. השמחים שקיבלו את המכשיר. השם, תודה רבה שנתת לי עת. אוכל לכתוב הרבה דברי תורה. אבל העת הוא לא קדוש, הוא מחשיב. בעזרת השם לכתוב הרבה דברי תורה. ויש הציונים על ידי הרב קוק שאומרים, לא, המדינה הזאת היא קדושה. למה היא קדושה? כי היא מצווה. אשר קדשן בזכותה. אבל תראה, זה לא הקדוש. הקדוש גנוז בפני. זה גאולה. זה תחיית האומה. אבל זה רק עקבתא דמשיחא. זה עוד לא משיחא. אז מצד אחד יש הרב קוק. מצד שני יש סאטמר וחב"ד שהם זהים. רק שחב"ד הם אלי אהבת ישראל, מקרבים אנשים, וכולו וכולו. מקרבים מבחוץ. וסאטמר מחזקים מבפנים. אבל זו אותה אידיאולוגיה בדיוק. חרדים קיצוניים, ובאמצע יש הרבה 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 גוונים. הרבה באמצע. יותר שוללים, פחות שוללים. הרבה, לא, קשה לזכור בעל פה, מה? יש, אומרים תפילה לשלום המדינה, יש אומרים תפילה לשלום חיילי צה"ל, אבל לא לשלום המדינה, יש שלא, וכן הלאה. אז יש חרדים מתונים,
יש ציונים מתונים ויש מה שהרב קוק אומר, שזה גאולה. אז אם זה גאולה, למה? כי זה התחלת הגאולה. סבלנות. זה נטעם את הפרי, נפלא. לא, זה מר, זה בוסר. אז תוריד את הבוסר, תשים, תדביק. לא, הבוסר מעולה, רק צריך להתעזר. בסבלנות, הבוסר יהיה טעים, מאוד טעים אחר כך, ברוך השם. לכן, זה התחלתה, וצריך להבין. זה לא סתם איזה תירוץ אומרים, סבלנות מחכה. אבל זה לא נכון, שהוויות נבנות מלמטה למעלה. חלום נבוכדנצר, יש פסל, למעלה זהב, למטה, לא זוכר מה, אדמה, אבן מכה איתה למטה, הכל נופל. איך קוראים הלמטה? עקב, עקבות משיח. זה עקבות משיח. הרב חרלה, כתב לרב קוק איגרת. הציונים, באמת אנשים טובים, בניין הארץ, שיבת ציון, אבל גם הפסדנו. מה הפסדנו? ניסים מן השפעים. למה? מה שאדם שופה, השם נותן. מה שאדם יכין את עצמו, השם נותן. אם אתה מקשיב שיעור גמרא, תשמע גמרא. אתה מקשיב שיעור אנגלית, תשמע אנגלית. מי שמצפה לנס, רוצה נס, מאמין בנס, השם עושה לו נס. מי שמצפה לציונות, בעניין הארץ, לאט, הוא יקבל לאט. זה טוב מאוד הלאט הזה, אבל הפסדנו את הציונות. ועכשיו הכל הולך לאט, במקום נס. ועל אחר כך, ככה אני אמרתי, אומר הרב חרלה. אחר כך ראיתי שהרב, הרב קוק, לא אומר ככה. אז מה? לא אמרתי נכון. איגרת הרב קוק, נכון. כבודו לא אמר נכון. כימה, כימה, זה לא חולשה. זה גבורה שבגבורות, כימה, כימה. ייזהר מאוד כבודו, לא להיכשל בין אשר חרפו עקבות משיחך. מחרף את העקבות של המשיח. רוצה משיח? מי יקרה משיח? ייזהר כבודו, לא ליפול במצודה הרעה הזאת. לא זוכר מספר האיגרת, אבל לא. לא קשה למצוא, יש בסוף מפתח, אפשר לחפש, רב חרל"ל, עקבתא דמשיחא, עקבתא דמשיחא. נכון. יש ספר על הגאולה של הרב חרל"ל, שנקרא ממרום מעייני ישוע. הספר הזה ערוך נושאים ונושאים. זה יפה, אבל יש חיסרון. זה לא מבדיל הרב חרל"ל לפני הרב קוק, מזמן הרב קוק, אחרי הרב קוק. אז יש מאמרים סותרים שם. אדם במקרה הטוב שם לב שזה מאמרים סותרים, אז הוא לא יודע מה קורה. במקרה לא טוב הוא לא שם לב, אז הוא לא בולדן. היה צריך לסדר ספר כזה לפי סדר כרונולוגי. גם אם זה לא סדר הנושאים, כמו שיגרות הרב קוק, סדר פרונולוגי. אז הייתי רואה, הרב חרל"ל בהתחלה, אחר כך, בסוף, וכו'. כי הוא שינה דעתו עקב הרב קוק. להבין שלא לזלזל בקליטה למשיכה. לא בדרך כלל הוא יכול לעשות ניסים, יכול לעשות מה שהוא רוצה. Thank you.
אבל אתה רואה שכרגע ככה הוא מביא גאולה. אז אתה לא יכול לומר לקדוש ברוך הוא, רציתי שיהיה אחרת. מה שרצית שיהיה אחרת זה בסדר גמור. אבל עכשיו זה לא אחרת. עכשיו זה ככה. ככה השם גזר בחוכמתו. למה ככה השם גזר? זה כדי שנהיה שותפים, זה נושא עמוק. אבל ככה השם סידר. הוא מסדר. אז החרדים הקיצוניים, וגם החרדים באמצע, וגם הלאומים הדתיים באמצע, הם אומרים, זה לא גאולה. אין איזה מדינה. זה טוב שיש מדינה. זה טוב, זה טוב, לא טוב, חצי טוב, כן טוב. זה העמוד הראשון של ספר אורות. זה אמצעי למטרות אחרות. לא, זה לא אמצעי. זה דבר, שם דבר לא, דבר על ארץ ישראל. זה לא אמצעי. זה מחובר בעומק ההוויה של עם ישראל. כן. מה ההבדל בין החרדים המתונים, הדתיים, הלאומים, המתונים? כן. לפעמים אין הרבה. אתה רואה, לאומים דתיים כאלה, שהם תלמידים של רבנים חרדים. לא בציצית ותפילין. בעניינים של עם ישראל וארץ ישראל וגאולת ישראל, וזה הולך יחד. למשל הרב גינזבורג, הוא רב חרדי, חב"ד. לא חב"ד רגיל, חב"ד מיוחד, אבל הוא חב"ד. ובשיעורים שלו באים אנשים עם כיפות סרוגות, והם מזדהים עם מה שהוא אומר. הם ציונים, יש להם כיפות סרוגות, הם בעד התיישבות. אבל הם לא חושבים שזה גאולה, הם לא, הם לא. הם אומרים, צריך לסדר שמדינת ישראל היא יראת שמיים, בוודאי, הם צודקים. אין בזה ספק, הם צודקים. הבעיה הוא מה שהם אומרים, מה שחסר. והם תלמידים של הרב גינזבורג. יש מאמר של הרב גינזבורג. אהרון הכהן טעה, כי הוא עשה את העגל. משה רבינו לא טעה. למה אהרון טעה? כי הוא אהב את הניסים. גם משה רבינו אהב את הניסים. אבל אהרון, בגלל שהוא אהב את הניסים, טעה, עשה את העגל. הרב קוק טעה, כמו אהרון הכהן. הוא עשה את העגל הזה המדינה. המדינה זה עגל הזר. זה בגלל שהרב קוק אהב את כולם, אז הוא טעה, כמו אהרון. ומי זה משה רבינו? זה הרבי מלובביץ'. הוא משה רבינו, הוא לא טעה. קצר ולעניין. אמרתי לרב קוק, אם הרב נמצא יחד עם אהרון הכהן, זה בסדר. חברה טובה, נכון? יוסי פרעון. אבל זה מה שהוא אומר. טוב, זה שיטה של חב"ד. אבל יש אנשים לאומיים דתיים. הם מאוד שבעי רצון מזה, הם מסכימים מזה. אז אתה צודק. הלאומיים הדתיים המתונים והחרדים המתונים, הם נפגשים. בסוף לא יודעים מה שקורה. כמובן, גם אנחנו חרדים, אבל לא בתחום הזה. אמרו חרדים, צריך שבת, כשרות, תפילין, ציצית, וזה, וזה עדיין אנחנו חרדים. אבל בעניינים של גאולת ישראל, אנחנו לא כמו החרדים. לא, אנחנו כמו הרבים. וציצית, אין הבדל. בין הרב קוק והחרדים. אין הבדל, זה אותם הציציות. אולי לאומי דתי זה הציציות כחול לבן, כמו הגדגל. הם מה? הם? הולכים לבסיס של... כן, הזכרתי את זה קודם.
שחב"ד וסאטמה, שניהם הם נגד המדינה, ההבדל הוא שחב"ד הם מלא אהבת ישראל, מאוהבים ומחבבים ועוזרים. למה הזכרתי את זה? אז לא מאמינים שזה גאולה. מה זה קשור לגאולה? הם אוהבים את עם ישראל, יש חייל, הוא במצב קשה, קשה להיות חייל, מלחמה, בסדר, הזכרנו קודם. סיפר לי אחד רב, ציוני, מחנך, זאת אומרת, הייתי במילואים, ובאו חבדניקים, חיכו, טיפה יש, שתו, שרו, רקדו, שמחו, רוממו את החיילים, באמת יפה מאוד. שכבתי במערב ואמרתי לעצמי, למה אני לא עושה את זה? למה הם עושים ואני לא? אני מקנא בהם. הרי גם אני מקנא, גם אני יודע. למה? הוא אומר, היה לי מצב רוח רע מאוד. פתאום אני מרגיש יד. נוגעת לי בכתב, החייל על ידי, חילוני. אומר לי, ניחש את המחשבות שלי. אומר לי, תראה, באמת יפה, באו, הם רקדו וסמכו, בשמחו. אבל הם הלכו הביתה, ואתה שוכב איתי במערב. הבנת? יפה מאוד. טוב, עד כאן.